חברה שלי, כתבה ריקי זקן. אני מודה לאל ולך שיש לי אותך. חברה נאמנה, אחות קטנה. יש לך סיפורים לכל עונה. יש לך סיפורים לכל השנה. ותמיד את עונה. לפעמים מתחשק לנו לשחק במחפואים. לפעמים מתחשק לנו להחליף תפקידים. לפעמים את לא מגיעה ואני עצוב, מרגיש מתגעגע. חברה מיוחדת, ראשונה היא עוזרת. לפעמים קצת מתרחקת ושוב חוזרת. שומרת סוד בדממה, לאף אחת אחרת לא דומה. אני מודה לאל ולך שיש לי אותך.